שנה לחלקם של הגדודים העבריים במלחמת העולם הראשונה, מדינת ישראל, אני מתכבד להזמין את כבוד ראש הממשלה מר בנימין נתניהו ואת רעייתו גברת שרה נתניהו, את סגן שר הביטחון הרב אלי בן-דהן, את סגן המנהל הכללי של משרד הביטחון וראש אגף משפחות הנצחה ומורשת מר אריה וואלם, ואת מנהל יחידת המוזיאונים מר שלומי מעיין. אדוני ראש הממשלה, אתה מוזמן לגזור את הסרט. הנה המספריים בדרך אליך. קצין החינוך והנוער הראשי, תת-אלוף צביקה פיירייזן, הנספח הצבאי בשגרירות בריטניה בישראל, קולונל רוני ווסטרמן, אחד מהבנים של הנגדודאים. שלום לכם. שלום לך, סגן שר הביטחון אלי בן-דהן, ולך, אריה מועלם, שעושה עבודה נפלאה גם בהנצחה וגם בשמירת המורשת, ולך, תמי שלח, יושבת ראש ארגון אלמנות ויתומי צה"ל. רעייתי ואני תמיד נרגשים מהמפגש איתך והילדים הנפלאים. אני שמח להיות כאן עם בני המשפחות של הגדודים העבריים, הבנים של אותם לוחמים, ואני מניח גם נינים, מי יודע, אולי כבר בני נינים ובנות נינים, אנשי מושב אביחיל וקהל נכבד. אנחנו ראינו עכשיו את התצוגה שחודשה כאן בבית הגדודים, והתבוננו, רעייתי ואני, בהתרגשות רבה בפריטים ההיסטוריים, הם מדברים אלינו אחד-אחד. התמונות בשחור לבן הן עוצמתיות, הן מלאות עבירה, הן מלאות אמונה ותקווה. יש לך תחושה שאתה מסתכל על אנשים שהבינו היטב מה הם עושים, וזה ניכר במבט פניהם. שלום לכם, יוסי אחימאיר, שלום לך. אני חייב להגיד שאני שמח לראות כאן מפקדים לשעבר וחברים. התמונות בשילוב הטכנולוגיה מעבירות מסר שמשהו מקורי נולד. ואכן פה, צריך להבין, לא הייתה קמה מדינת ישראל ללא צבא הגנה לישראל. והשורש של צבא הגנה לישראל הוא כאן, בגדודים העבריים. אני תמיד חשבתי את זה ותמיד האמנתי את זה, אבל ראיתי עכשיו בתערוכה הזאת שכמה מהמפקדים, מהרמטכ"לים של צה"ל בעצמם, או לחליפין ההורים שלהם, שירתו בגדודים העבריים, ולכן אין שום הפרזה באמירה הזאת. צה"ל נולד בגדוד העברי. כמובן שהיו גם שורשים נוספים, ארגון בר גיורא, ארגון השומר, ולימים גם התווספו שורשים נוספים שסייעו. הצבא הרוסי, שביקרתי עכשיו במוסקבה, ביום הניצחון הגדול על הנאצים, צריך לזכור ש400,000 יהודים נלחמו בשורות הצבא האדום, וגם הם התווספו לפעולה הכבירה הזאת של בניית צבא לעם היהודי. אבל אני חושב שהסיפור פה הוא סיפור שחובה לחדשו, כפי שנעשה כאן מבחינה פיזית, לחדשו במובן של הטמעתו בתוך הנוער שלנו, מערכת החינוך שלנו. יש פה סיפור רב הוד ורב השראה. למה? כי דורות רבים של יהודים שבעו מרורים באפלת הגלות, אבל בליבם תמיד הבהב זיק של תקווה. שיום יבוא ונבנה מחדש את הבית הלאומי שלנו, ושהדבר העיקרי שנחדש את יכולת ההגנה העצמית שלנו, שיהיה לנו כוח משלנו שיגן על ביטחון עמנו, על ביטחונם של היהודים, על כבודם. זה דבר שנשלל מאיתנו. הוא היה קיים. הוא היה קיים במשך תקופה ארוכה בימי קדם, ולא תמיד ניצחנו. לפעמים הפסדנו, אבל בימי קדם ובתקופת התנ״ך וגם אחריה, היהודים היו עם לוחם, עם לוחם, עם עם גיבורים כבירים ששמם נודע בקרב כלל האנושות.
ובגלות איבדנו בהדרגה את יכולת ההגנה העצמית, נראה היה שאיבדנו את יכולת הלחימה, ונראה היה שאיבדנו אפילו את אותו הוד והדר שליוו את הדמות של היהודי כפי שהכירו אותו בתקופה העתיקה, והיהודי הפך לשם של נווד, של מישהו שהוא ערירי, שהוא ראוי לכל היותר לחמלה, אבל שאין ממנו יותר מזה. אין. זה מה שהיהודים מסוגלים לעשות. ולכן השוני הכביר שהתרחש לפני 100 שנה, כשבאו יהודים לצבא הבריטי בזמן המלחמה, שני יהודים, אחד זאב ז'בוטינסקי והשני יוסף טרומפלדור, והם טענו בפני המפקדים הבריטים, תנו לנו להקים כוח לוחם יהודי בתוך הצבא שלכם, אנחנו יכולים להילחם. אני אומר לכם שהתגובה הראשונה שבאה מהצד הבריטי הייתה ביטול וזלזול. היו להם גם שיקולים פוליטיים כאלה ואחרים, אבל קודם כל חוסר אמונה שהדבר הזה אפשרי. מה שסייע לא מעט זה הלהט של ז'בוטינסקי, אבל גם הדמות של טרומפלדור. אנחנו כאן צריכים לומר שהשורש של הגדודים העבריים בצבא הבריטי הייתה מלחמת רוסיה-יפן 1905, שבה טרומפלדור איבד את זרועו, אבל הוא היה באופן ברור אופיצר. הוא היה באופן ברור לוחם. הוא היה באופן ברור דמות של יהודי, שהם לא ראו, של לוחם. והמאמצים הללו, המשולבים של שני האישים הללו, הולידו את גדוד נהגי הפרדות, ומינו לו מפקד. המפקד היה ג'ון הנרי פטרסון. ג'ון הנרי פטרסון היה קצין בריטי, אם אני טועה, מוצא אירי. הוא הכיר את התנ״ך היטב, את סיפורי התנ״ך, אבל יהודים הוא לא הכיר. דעתו על היהודים האלה, החדשים, הייתה שונה כמובן מדעתו על היהודים הקדומים, כמו כלל האנושות. והנה הוא מקבל לידיו את החיילים הללו, העבריים, והוא ראה אותם בגליפולי. הם מובילים פרדות, והם מובילים תחמושת, תחת אש. הוא התרשם עמוקות, הוא הבין היטב, הוא אמר, רוח המכבים, כך הוא אמר, רוח המכבים מפעמת בהם. והוא היה מדבר איתם ומעודד אותם ומחשל אותם ברוח שהוא שאב מהיהודים הקדומים, אבל גם שהוא זיהה אצלם. הוא התקשר אליהם מאוד. ולאחר מכן שהוא קם הגדוד הראשון, גדוד 38, הוא היה מפקדו גם כן. הגדוד הזה לחם פה בארץ ישראל, בבקעת הירדן, וספח אליו יהודים מרחבי העולם, בעיקר מבריטניה. כשהגדוד הזה צעד בלונדון, הייתה התרגשות כבירה, עצומה. פתאום ראו יהודים עם סמל מגן דוד פה על הכתף. מי ראה מחזה כזה? קשה לי לשתף אתכם בשוק, בהלם של המחזה הזה. חיילים עבריים, חיילים יהודים. זה היה דבר שעורר התרגשות עצומה אז באנגליה, וזה כמובן הביא אחר כך להקמת הגדוד ה-39 בפיקודו של אליעזר מרגולין, ואחר כך לגדוד ה-40 של ארץ ישראלים שלא הספיקו להילחם. אבל פה נוצר דבר עצום. בפעם הראשונה, מזה 2,000 שנה, הקימו היהודים לעצמם כוח לוחם, דבר שנראה היה בלתי אפשרי, משום ש... הרבה עמים קרסו ונעלמו ונטבעו בהיסטוריה, אבל לא היה מקרה של עם שאיבד את ארצו ולא נטמע ושרף לחזור אליה, והם הבינו שהשיבה למקום הזה מחייבת כוח מגן. את זה הבין ז'בוטינסקי בחדות של תער, הוא כתב את זה. והבינו גם אחרים, והצטרפו גם אחרים, ראיתם אותם כאן. ראיתם כאן את יצחק בן צבי, ודוד בן גוריון, ובעצם, אם תסתכלו היטב, תראו כאן רבים רבים אחרים שאתם מכירים. ולכן המוזיאון הזה, התצוגה הזאת, הסיפור של הגדודים האלה, הוא הסיפור של תקומת ישראל. לימים הגדוד פורק, ב-1944,
בגמר המלחמה, מלחמת העולם הראשונה, הגדודים פורקו, אבל הם לא פורקו, משום שמה שנצבר, גם ברוח, גם במס, גם בניסיון, שירת כבר את כל הזרימה של הקמת כוחות המגן כאן בארץ ישראל, ולימים גם צה"ל. אבל הגדוד פורק, ופטרסון השתחרר מהצבא, ואחר כך הגיע לארצות הברית. ב-1938, אבי בן 28, או תחילת 39, נסע ללונדון כדי להיפגש עם ז'בוטינסקי, שהיה שם במטרה לעורר את האימפריה הבריטית להסכמה למדינה יהודית. והוא שכנע אותו בשני דברים. הוא שכנע אותו, ראשית, שהוא צריך להעתיק את פעולתו לארצות הברית, משום שלדעתו של אבי, ארצות הברית היא זו שתחליף את בריטניה ככוח, הכוח המוביל בעולם, ועל כן את התעמולה לטובת מדינה יהודית יש לעשות בארצות הברית ולא בבריטניה. והדבר השני שהוא שכנע אותו עם הגיעם, ז'בוטינסקי השתכנע, הוא החליט לקח אותו יחד עם משלחת הרבה מדינות, אבי היה הנציג הארץ ישראלי היחיד, וכשהוא הגיע לשם הוא שכנע אותו למקד את מאמצי השכנוע והתעמולה ברעיון אחד, צבא עברי. זה אותו רעיון שז'בוטינסקי בעצמו שתל את השתיל הראשון, שתיל הראשון, והוא אמר, זה מה שצריך לדבר. הם כינסו כינוס עצום במדיסון סקוויר גארדן לצבא העברי. בזמן קצר לאחר מכן ז'בוטינסקי מת. ואבי באותם ימים פגש ידיד חדש, חדש אבל ישן של ז'בוטינסקי, ג'ון הנרי פטרסון. והם נקשרו מאוד, איש עם רעהו, הוריי מאוד הוקירו את פטרסון, עד כדי כך שכשנולד בנם הבכור בסיום השליחות הציונית שלהם בארצות הברית, ב-1946, הם קראו לבנם הבכור יונתן, כמו שאיזימן אמר כאן בצדק, ג'ונתן, ג'ון על שמו של אותו מפקד עברי, של לקוח העברי הראשון, ונתן לשם סבי, ופטרסון היה הסנדק, והוא נתן ליוני כוס זהב, שעליו הוא כתב באנגלית, To my godson Jonathan, from your godfather, Lieutenant Colonel John Henry Patterson. ובכן, תחשבו על זה רגע, סגן אלוף ג'ון הנרי פטרסון היה הסנדק של סגן אלוף לימים יונתן נתניהו, מפקד הכוח היהודי הלוחם הראשון מזה 2,000 שנה, היה הסנדק של מפקד סיירת מטכ"ל. ויש פה סימבוליקה גדולה כמובן, ורציפות שהיא נכונה לגבי סיפורים רבים אחרים, בדיוק אותם סיפורים, אותה שרשרת, אותה סימבוליקה, אותה משמעות של כל אחד ואחד מהחיילים של הגדודים העבריים שהורישו את המורשת הזאת לבניהם, נכדיהם, בניניהם, שמשרתים היום בצבא ההגנה לישראל. כשאני מסתכל על מפקדי הגדודים שלנו, המגדים, אני נפגש עם איתם, זו שדרה, שדרה שמקיימת את הצבא, המגדים שלנו, אני חושב על הגדודים האלה, ואני רואה את הקשר העצום. ולכן, כשפטרסון נפטר, הוא ביקש להראות את עצמותיו ולהיקבר במקום הזה ליד חייליו, ואני חשבתי שאין דבר ראוי מזה, ופעלנו ואכן עשינו את זה. העלינו יחד עם נכדו, אם אינני טועה, שעדיין חי, ותמנו את אפרו כאן. אני מאמין שיש פה מסר עצום. המסר הוא ש...
באביחיל נולד החיל, והדמות והמופת שעולים מתוך התצוגה הזאת ישמשו את נצח ישראל. אני מודה לכם על העבודה הנפלאה הזאת, ואני מבקש, אלי בן דהן, שנפעל עכשיו להביא הנה את חיילי צה"ל, ונפעל גם משרד החינוך להביא הנה את ילדות וילדי ישראל. תודה רבה לכם. תודה רבה.